בואו נשים משהו על השולחן. סדרת משחקי לגו לכל דורותיה תמיד הייתה מלאת קסם וחסרת נשמה בעת ובעונה אחת. כל משחק לגו המבוסס על מותג מוכר, בין אם זה הארי פוטר, ספיידרמן או שר הטבעות, מציג גרסה אלטרנטיבית של המקור, בסביבות ודמויות מוכרות מוצבות מחדש למראה של בובות לגו וסצנות איקוניות משוחזרות בקפידה עם טוויסטים והקצנות מצחיקות. זו אחלה דרך לחוות מחדש את הסדרה האהובה עליכם. לגו סטאר וורס סקייווקר סאגה הוא משחק הלגו הגדול והמושקע ביותר שיצא עד כה. הוא מכיל את שלושת הטריולוגיות המרכיבות את הסאגה, ולאור העובדה שהמקורית והפריקוולס כבר יצאו בעבר במשחק לגו משלהן, אפשר להתווכח שסקייווקר סאגה מכיל כמות תוכן כפולה ממשחקי לגו קודמים. בתחילת המשחק יינתנו לנו 4 אופציות אפשריות. סטורי מוד לשלושת הטריולוגיות, בו כל אחד מ9 סרטי מלחמת הכוכבים הראשיים מקבל פרק מושקע משלו שלוקח מספר שעות לסיום ומכיל מגוון לוקיישנים ובוסים. בהתחלה נוכל לבחור רק בחלק הראשון של כל טריולוגיה, וההמשכים ייפתחו כשנסיים אותו. בקיצור, אין Empire Strikes Back עד שתסיימו את פרק A New Hope. האופציה הנוספת בתפריט הראשי היא מצב פרי רום, בו נוכל לנוע בחופשיות בין כל האזורים אליהן הגענו בסיפור, וככל שנתקדם בעלילה הראשית, כך יתווספו עוד ועוד מיקומים למפת העולם הפתוח. הסיבה שמצב הפרי רום קיים היא שבכל שלב במשחק ישנן עשרות דמויות, חלליות וקולקטיבלס שונים לאסוף, וחלקם ידרשו יכולות ודמויות שעלילתית לא יכולות להופיע עדיין בסטורי מוד. אז תהנו מהעלילה בלי לדאוג מלפתור כל פאזל בדרך, כי תמיד תוכלו לעבור למצב שוטטות ולחקור בשלווה כל אזור שביקרתם עם המגוון האדיר של הדמויות שפתחתם בדרך. והמגוון האדיר הזה, חברים, הוא גם חוזקתו וגם חולשתו של המשחק. ניתן לפתוח קרוב ל400 דמויות וסקינים שונים, בנוסף לעשרות חלליות, בונוסים שונים וחפצים אחרים, אותם ניתן להשיג דרך כמויות פסיכיות של קווסטים, פאזלים ואתגרים שמפוזרים בעשרות הלוקיישנים במשחק. אז יש במשחק אין סוף תוכן, מה רע? זה תלוי באיזה סוג של גיימרים אתם. אם בא לכם מסע מגניב בין סרטי סטאר וורס שונים, תמיד תוכלו לשחק במשחק עד שימאס לכם ולעבור למשחק הבא. אבל אם אתם כמוני ואוהבים לנסות להשיג את ה100%, סקייווקר סאגה הוא משחק מנופח ברמות אסאסינס קרידיות. והעובדה שהמשימות חוזרות על עצמן שוב ושוב ושוב, תגרום גם לגיימר הנחוש ביותר להרגיש שהם מבזבזים לו את הזמן. הגיימפליי עצמו מענה אך שטחי. רצים מנקודת עלילה אחת לאחרת, קוטלים את האויבים עם לייטסייבר שווה או רובה לייזר, צופים בסצנה חמודה וממשיכים למשימה הבאה. מגניב בהתחלה, אבל ממצא את עצמו במהירות. גם העובדה שאי אפשר למות במשחק גורמת לכל תחושת סיפוק או אתגר להיעלם לחלוטין. ומדי פעם יצוצו באגים מעצבנים שיגרמו לדמויות להיתקע במקום ולאלץ אותנו לסגור את המשחק, להפעיל מחדש, ואולי גם ימחקו קצת התקדמות על הדרך. הגרפיקה והאנימציה במשחק ברמה גבוהה. הטקסטורות והתאורות מוסיפות הרבה לתחושת הלגו בעולם האמיתי, והלוקיישנים מזוהים מיידית ומאוד נאמנים למקור. בין אזור לאזור נזכה לטוס עם המילניום פלקון או חלליות אחרות בשלבי טיסה ויריות שהיו פשוט כיף טהור. אז מה שבטוח, למעריצי סטאר וורס יש פה הרבה לאהוב. לסיכום, אם מעולם לא שיחקתם משחק לגו ובא לכם לבדוק את הסדרה, זה ללא ספק המשחק לשחק. מעריצי הסדרה יוכלו לבחור בכל דמות שרק ירצו מהעולם הרחב של סטאר וורס, ואני יודע מה אתם חושבים? כן, גם בייבי יודה בפנים. אבל אם אתם כבר מכירים את השטיק וטועים אם יש מספיק חידושים בסקייווקר סאגה לעומת משחקי לגו קודמים, מעבר לכמה קומבואים ומערכת יריות טיפה יותר נוחה, זה לא ממש המקרה. אותו גיימפליי מענה רפפטיבי חוזר גם הפעם, וסקייווקר סאגה מרגיש לי בעיקר כמו ארוחה טובה במסעדת גיימינג ג'אנק פוד טיפוסית. ואתם יודעים מה? יש רגעים שזה בדיוק הפינוק שהכי בא בטוב. זו הייתה הביקורת שלי ללגו סטאר וורס סקייווקר סאגה. שם ארוך. אם אהבתם לחצו על כפתור הלייק-קרו, כתבו לי בתגובות וירשמו לערוץ אם אתם חדשים. ומי שעוד לא יצטרף לדיסקורד המדהים שלנו, למה אתם מחכים? קבלו קישור לחיץ מכל טוב. ביי חברים!